מה קורה אנשים כאן דוקטור צ'אן והיום? היום אנחנו נדבר על פלקון של חברת UVI. אז פלקון הוא בעצם ספינת הדגל של UVI והוא בעצם גם סינתסייזר וגם סמפלר. כשאני אומר סמפלר אני מתכוון לסמפלר בדיוק כמו קונטקט, רק זה המתחרה היחידי שיש לקונטקט בחוץ, ואני חייב להגיד לכם שפלקון אולי פחות נוצץ מקונטקט, אבל הוא עם הרבה יותר פיצ'רים מקונטקט, ועוד כל מיני דברים שעוזרים ליוצרי סאונדים ליצור שם גם חבילות סאונדים ובלי כל הגדרות והבלגנים שנייטיב אינסטרומנט עושה. אבל מה שבטוח שיש מקום גם לקונטקט וגם לפלקון, ולפלקון יש ספריות סאונדים עצומות גם מחברת UVI וגם מחברות צד שלישי. אם אתם זוכרים בשנים האחרונות דיברתי על מכשיר שנקרא טושה, אז גם הם, כל הסאונדים שמגיעים מהטושה הם בעצם נשענים על פלקון. ועוד דבר מאוד מאוד מעניין וחשוב, לא יודע אם זה חשוב לכם אבל מאוד מעניין, כל הסאונדים של הסינטים והמקלדות וכל מיני דברים כאלה באלבום של ג'סטין טימברלייק, אחד לפני אחרון ואחד אחד לפני אחרון, איפה שהיה סאמר לאב וסקסי בק וכל אלה, אז כל הסאונדים שם בעצם הגיעו מפלקון. אז מעניין לראות את כל הדברים האלה מתפתחים, וכשאתם שומעים את זה בשירים אחרים אתם אומרים וואו איך עשו את הסאונד הזה וזה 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 וזה, ואז אתם מבינים שזה בעצם מדברים שממש נגישים לכולם. אבל בכל מקרה אני יכול לדבר על זה עוד שעות, בואו נעבור למחשב ונראה את פלקון. אוקיי, על המסך אתם יכולים לראות כבר את קיובייס 12 ופלקון כבר פתוח, פלקון 2 של חברת UVI. אז פלקון הוא בעצם חיה מאוד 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 עוצמתית, הוא גם סינתסייזר וגם סמפלר, הוא בעצם המתחרה היחידי שיש לקונטקט, והוא עושה את זה בצורה ממש ממש טובה. אז אם אתם זוכרים לפני כמה שבועות הראיתי לכם את דרם דיזיינר, שדרם דיזיינר הוא בעצם אינסטרומנט שחי גם בתוך פלקון, ויש ל-UVI את ה-UVI Workstation, שזה גרסה מוקטנת, שזה בעצם הפלייר, זה פלקון פלייר בעצם, שאתם יכולים לטעון לתוכו ספריות סאונדים, והדברים שיוצאים מהדבר הזה הם פשוט פשוט מדהימים. אז כמו שאתם יכולים לראות בחלון הזה, יש לנו מצד שמאל את המקום לטעון בעצם את חבילות הסאונדים שלנו או את האינסטרומנטים שלנו, איך שתרצו לקרוא לזה. באמצע יש לנו את כל חלון התפעול, שיש לנו בעצם את האינפו אדיט, שפה אנחנו יכולים לערוך את הכלי שלנו, אפקטים, איבנטים ומודוליישן. אנחנו יכולים פשוט ליצור פלאג משלנו בתוך פלקון וגם כמובן להפיץ אותו אם אתם רוצים, לא כמו אצל נייטיב אינסטרומנט קונטקט, שאם אתם יוצרים אינסטרומנט בתוך קונטקט אתם צריכים לשלם רישיון לנייטיב אינסטרומנט כדי שתוכלו להפיץ אותו. בפלקון זה לא עובד ככה, בפלקון אתם יכולים לייצר ולשחרר אותו להמונים. אז היום אני אראה לכם את פלקון מתפקד כפלאג שבעצם יכול ליטון לתוכו ספריות. אז כמובן עם פלקון מקבלים את הפלקון פקטורי, שזה חבילת סאונדים ואינסטרומנטים ממש ממש גדולה. אז אני סתם אלך לקורד ובואו נראה איך זה נשמע. אז כמובן פלקון הוא מולטיטרק, אנחנו יכולים לטעון פה כמה סאונדים במקביל או כמה אינסטרומנטים במקביל. בואו נלך רגע לבל שלנו ו נטען אותו, ואם אני רוצה אני אקח עוד סאונד ויטען גם אותו. אז כרגע נשמע רק את הבל שלי כי אני נמצא בערוץ A2 במידי, אז אם אני אלך למידי שלי וישנה את הערוץ ל-2 אז אני אשמע את זה. אבל אני יכול בעצם לעשות שהוא ינגן את כולם במקביל, אוקיי? אז אני ישנה את זה לאומני ואז אני אוכל לנגן את כולם ביחד. ואם אני אוסיף נגיד גם בס, וגם את הבס אני אשנה לאומני. ואז אני בעצם יכול לייצר ליירינג משלי, ופשוט לנגן את כולם ביחד. בואו נוסיף עוד אחד בשביל הכיף, נעשה אותו אומני. וכמובן אני יכול לאזן ביניהם, את זה אני ינמיך טיפה. את זה אני גם ינמיך, אוקיי? ו ויצרתי לי בעצם פאץ' שמורכב מארבעה כלים שונים. זה דבר מעולה אם אתם נמצאים עם ספריות של כלי נשיפה או סטרינגים,
אתם יכולים ליצור פה ממש אנסמבל שלם ולנגן את כולם ביחד. נעשה קליר מולטי. וכמובן, כמו שאמרתי, יש חבילות שבעצם מוכנות בשביל פלקון, כאילו כל מיני אינסטרומנטים. אז אם אני אראה לכם חלק, למשל, יש חבילה שנקראת אורגניק קי של UVI. אז בואו נלך לאקוסטיק מוד ונבחר סתם משהו. ויש לנו את הסאונד הזה, ואם אנחנו רוצים, בואו נחליף אותו. מגניב ביותר, בואו נראה מה יש להם בלו-פיי. בואו נבחר משהו אחר. מגניב ביותר, וכמובן זה האורגניק קי. יש מיליון חבילות וגם חברות צד שלישי עושות לפלקון, או בעצם עושות אינסטרומנטים שמשתמשות בפלקון. בואו נראה את האורקסטרל שלנו. מגניב ביותר, בואו נראה סטרינג אנסמבל. אז כמובן פה בסטרינגים, כמו שאתם רואים, מצד שמאל למטה יש לנו את הארטיקיליישן שלנו בעצם, שאנחנו יכולים לשנות. בואו נלך רגע לאנרג'י וניקח סתם בס. אז ניגנתי פה איזשהו קטע בס קטן. אוקיי, ואם אנחנו נלך לאפקטים, שימו לב שיש פה אפקטים. אוקיי, אני יכול לשנות. ופה בחלון האפקטים, אני יכול להוסיף אפקטים. ולראות את הפייז, אפילו לעשות מיטרים. בואו נוסיף פילטר, אנלוג פילטר. וכמובן אני יכול לסדר אותם לפי איך שאני רוצה. ויש פה אינסוף אפשרויות בפלאג הזה. גם אתם יכולים ליצור לעצמכם את הסאונדים שלכם, גם אתם יכולים לנגן אינסטרומנטים שיוצרו או על ידי UVI או חברות צד שלישי, ויש המון כאלה. כמו שאתם רואים אצלי, יש לי את כל החבילות של UVI, וגם עדיין לא מותקן, אבל יש פה עוד חבילות של חברות צד שלישי, בגלל שעברתי למק, כמו שאתם זוכרים, אז עדיין לא התקנתי את כולם, אבל יש טונות של חבילות וכולם נשמעות ברמה הכי גבוהה שאתם יכולים לדמיין אפילו. וגם זה מגניב שאתם יכולים ליצור לעצמכם את הפלאג שלכם או את האינסטרומנט שלכם מאפס. כמובן שיש פה גם סינתסייזר שאתם יכולים להתעסק איתו ולהגיע לרמות מאוד מאוד גבוהות ומדויקות. וכן, אחלה של דבר. אז כמו שראיתם, זה היה פלקון, אחד הכלים העוצמתיים שיש לנו היום. אני אישית מאוהב בדבר הזה, מאוהב בסאונדים שלהם. בהמשך אני אראה לכם עוד חבילות סאונדים של UVI וגם של חברות צד שלישי שמתממשקות לתוך פלקון. וגם אם תרצו, תכתבו לי בתגובות כמובן, אני אוכל לעשות לכם מדריך על הסינתסייזר שבנוי בתוך פלקון. אז כמו תמיד, כל הלינקים בדיסקריפשן. אם יש לכם שאלות, תכתבו לי בתגובות למטה. וזהו, אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לוחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון לידו שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!